לכולכם, יום טוב, אנחנו רוצים להמשיך במרתון של הבנת ספר תהילים היקר, ואנחנו בתהילים שלנו, פרק פ"ז, פז, שמדבר על שבח וכבוד ירושלים, על חכמי התורה ואנשי המעשים הטובים, שבדורנו אנו כל כך הרבה קמו נגד זה בחוסר הבנה משווע שהתורה הרי הבטיחה לנו, שאם אנחנו נלמד תורה ונקיים את המצוות, נתתי שלום בארצכם וחרב לא תעבור בארצכם, לא יישמע כל מלחמה בארציכם, ואנחנו לא רק ששמענו, גם הפסדנו הרבה חיילים יקרים מפז שנהרגו לנו בדרום, ואנחנו מפללים בכל לב וזעקה כבדה שלא ילך לנו אף אחד בצפון, וחלילה לא מפרס, טיפה מצפון תיפתח הרעה חלילה. ולכן התהילים הזה פייזיין הוא גם סגולה גדולה שקוראים את כולו להושיע את העיר, את המקום ואת המדינה, ולכן מצווה גדולה לקרוא את כל התהילים הזה. וכשאנחנו רוצים לסכם אותו ולתמצת אותו, אנחנו רואים שאחד מפסוקיו הבכירים, וכל פסוק הוא נפלא, הוא פסוק ב' שאומר, אוהב השם שערי ציון מכל משכנות יעקב. אוהב השם השערים הנכבדים מכל המשכנות, והטעם לשבת בם, ואחר כך הוא הזכיר את ירושלים. לכן זאת אומרת ככה, כאשר אדם יושב ולומד תורה, השם אוהב את זה יותר מכל דבר אחר. לכן שערים מצוינים בהלכה היא דבר שהקדוש ברוך הוא אוהב יותר מכל שאר דברים בעולם. לכן מי שזכה ללמוד הלכה וכל שכן לכתוב הלכה וללמד הלכה, להיות פוסק, אוהב השם שערי ציון מכל משכנות ירושלים. הפסוק הבא שייך גם כן לכאן, הוא פסוק זין שאומר, ושרים כחוללים כל מעייני בך. על זאת כחוללים, לשון מחוללים, זה כל קרביי מחללים בישועתך. אנחנו שרים מתוך כל הקרביים שלנו, וחוללים שכל המעיינות שנמצאים בתוכנו, כל הקרביים שלנו, כדי שאנחנו נזכה לראות בישועת השם. נחזור על שני הפסוקים האלה, ושרים כחוללים כל מעייני בך, ואוהב השם שערי ציון מכל משכנות ראשון. לא לחזור עליהם רק ולומר אותם, שוב ושוב, אלא לחשוב, להתבונן, מה הם אומרים, ובזה תזכו לנחת וברכות, ולאט לאט אנחנו מגבשים לנו הבנה יותר עמוקה, מהו ספר תהילים ומה הם התיקונים שבו. יום טוב לכולכם.